אנחנו חוזרים uh, לנושא שאנחנו עוסקים בו מדי שבוע, ההתחדשות העירונית והעיכובים הרבים שיש ביישום פרויקטים מתוכננים. מצטרף אלינו ניב רום, מנכ"ל קבוצת כנען. שלום לך. שלום, שלום. אז uh, בתוכנית שלנו זה נדמה שאנחנו מדברים בריפית כל שבוע על זה שלוקח uh, המון זמן להוציא פרויקט של התחדשות עירונית לפועל. אתה היום הולך לתת לנו זווית הסתכלות uh, קצת שונה על הבעיה הזו. נכון, בסופו של דבר לא סתם חוזרים על זה כל הזמן, כי בסופו של דבר אנחנו נמצאים כל הזמן באותה נקודה, שפרויקטים במקום שיקחו שנה, שנתיים או שלוש, מגיעים לחמש, שמונה, עשר, שתיים עשר ולפעמים עשרים שנה עד שהם יוצאים אל הפועל, וזה עצוב מאוד. זה עצוב כי אתה אומר גם שיש בתוך הפרויקטים איזה מין מבנה כזה, שגורם לכל אחד מהמעורבים ללכת לכיוון אחר. נכון, בסופו של דבר... ההתחדשות העירונית, אני קורא לזה המשולש הקדוש. יש שלושה וקטורים עיקריים שמניעים התחדשות עירונית. אחד זה הדיירים, בעלי הקרקע. השני זה היזם, שהוא בעצם מניע את הכל. והשלישי זה הרשות המקומית סלש המדינה. כל וקטור כזה, יש בו גם קונפליקט פנימי. מה זאת אומרת? היזם מצד אחד רוצה למקסם את הרווח, אבל מצד שני, רוצה שזה יקרה כמה שיותר מהר. הדיירים רוצים לקבל כמה שיותר תמורות, שהדירה שלהם תגדל ולקבל שכר דירה הוגן. ומצד שני, רוצים שיהיה להם כמה שיותר מהר ממ"ד, בניין בטוח מירידות אדמה, מעלית, חניה וכולי. והמדינה, סלש הרשות המקומית, שאולי רוצים מצד אחד ברמת המדינה לחדש ולעשות התחדשות עירונית, אבל הרשות המקומית רוצה לעשות את זה לאט, בזהירות, לקיים אה, תשתיות לצורך העניין, ולעשות אה, כל דבר בעצ... עקב בצד הגאודל, כדי שהדברים לא ירוצו מהר מדי. מי מבין השלושה הכי מאט את התהליך בעצם? אה, אני זהיר במילותיים, <laughs> אני, אני, אני חושב שבסופו <laughs> של דבר, בסופו של דבר אה, דיירים, במיוחד היום, מבינים את הנחיצות והבהילות ורוצים כבר לקדם קדימה, עדיין יש לפעמים בעיות עם תמורות. היזמים כבר מזמן הבינו שהם צריכים להסתפק ברווח יזמי נמוך ולהריץ קדימה את התוכניות. לצערי, ברמת המדינה, אין עדיין תוכניות ממש ממש סדורות, אין דברים שהם מחייבים את הרשויות המקומיות. ולכן כל אחד עושה כטוב בעיניו. אז יש ראשי ערים שמקדמים את זה מהר מאוד ומחלקות הנדסה, ויש ראשי ערים או מחלקות הנדסה שעושים את זה בקצב מאוד מאוד איטי, והדבר הוא עצוב מאוד. אז בוא תסביר לנו איך אפשר בכל זאת לגשר על הפערים, כי אנחנו מחפשים פתרונות, זו בעיה ברורה. בסופו של דבר, יש כמה מסמרות שאם נעמוד בהן, ההתחדשות העירונית תתקדם מהר מאוד, לדעתי לפחות. אחד, ברמת היזמים, אנחנו כבר מבינים להקטין את הרווח, לתת כמה שיותר תמורות, תמורות לרשות המקומית, מבני ציבור וכל מיני eh, דברים שצריכים לשכונה החדשה שאנחנו מקימים. הדיירים עצמם מבינים או צריכים להבין שהם צריכים לצמצם בתמורות שלהם, ופה יש גם מקום לרשות המקומית להגביל את זה, אם זה עד 25 מטר, אם זה עד 12 מטר, לא משנה, אבל שלא יהיה כל הזמן את הקונפליקט והוויכוחים האלה בתוך המתחמים. והרשות המקומית חייבת, חייבת לקבל כל מיני סנקציות או מגבלות, לעמוד בלוחות זמנים, לעשות גאנט עבודה שתוך מספר שנים בודדות ניתן להוציא פרויקטים אל הפועל. זה גם יגן על התושבים שלנו, זה גם יגן עליהם כמובן מטילים ורעידות אדמה, וגם מייצר פה יותר יחידות דיור כאשר הביקוש מאוד מאוד גדול ואנחנו רואים לאן המחירים מרקיעים. תודה רבה לך, ניב, על הדברים האלה. אני רואה הסכמה גורפת גם בפאנל המומחים. הסכמה גורפת. אני עם ניב כמעט בכל מילה, במיוחד בנושא הגבלת התמורות והוודאות בנוגע למבנה הציבור. היום אתה נכנס לפרויקט כיזם, אתה לא יודע כמה באמת זכויות תקבל בסופו של דבר, אז אתה לא באמת יכול לגזור את התמורות. זה מין איזה משחק כזה של מי מושך את השמיכה על הכיוון שלו יותר חזק. וגם העירייה לא תמיד סגורה מההתחלה, מה יוצ... היא מה רוצה שתיתן לה. זה מתחיל בגן, ופתאום זה הופך לאיזה ניוד לבית ספר, ופתאום זה הכל אה, אה, מתבלגן ונמשך הרבה יותר שנים, במקום שהכל יהיה ידוע. כמה אחוזים אנחנו נותנים לעירייה, כמה תמורות לדיירים, מה אחוז הרווח של הקבלן, בשנייה אחת כל המשולש הזה אה, אז בוודאות. אז איפה הבעיה מבחינתך? שאין הגבלה תכנור? לאף אחד. לאף אחד מאיתנו, לא ליזמים, לא לדיירים ולא לעירייה, אין הגבלה ברורה של מה היא יכולה לבקש. אני, אני לגמרי מתחבר לזה. אני חייב להגיד שכעורך דין שמייצג דיירים, בדרך כלל בת בהתחלה כשלמדתי על העניין הזה שיש עיריות שממש מגבילות את התמורות לא רק באופן תחשיבי, לא רק מבחינת, תראה, אנחנו נביא בחשבון רק תוספת שטח של 12 מטר לדירות, אתה תיתן להם מה שאתה רוצה, אבל על חשבונך. לא, יש רשויות מקומיות, לא רבות אגב, יש נכון להיום שתיים כאלה בארץ, נתניה ולוד, שאומרות לך, תקשיב. אנחנו נכנסים לך לקרביים של התכנון, תראה לנו את החוזה שאתה התקשרת בו עם הדיירים, אנחנו רוצים לראות שבאמת אין שם תמורות שהן יותר גבוהות מהמגבלה שלנו. לא רק זה, בנתניה עכשיו אפילו יש איזשהו מסמך הבהרה, שאומר, אני רוצה, אוקיי, יכול להיות שנתת להם דירה עם 12 מטר תוספת סך הכל, ובצד נתת להם גם פרארי, כן? אז לא, אנחנו רוצים לראות שלא עשית את זה. אני בעבר חשבתי שזה נורא ואיום, והיו לי שיחות קשות עם, עם המינהלת בנתניה ועם המינהלת איך אתם מתערבים ביחס למדתי שזה בדיוק הפוך, זה מעולה, <מאת> זה מאיץ את התהליכים, זה נותן ודאות, והוודאות היא שם המשחק פה. תודה רבה לכם. גילי פייגלין ברנדס, המנכ״לית להתחדשות עירונית בצמא חמרמן, ועורך הדין ורואה החשבון ירון טיקוצקי, מומחה לנדל"ן והתחדשות עירונית. תודה שהייתם איתנו.